פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת לך לך שנת תשע"ה, עוסקת הפרשה בדמותו של אברהם אבינו, אבי האומה הישראלית, כאשר הפרשה פותחת בניסיון הראשון שנתנסה אברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. המשנה באבות בפרק ה' מונים חז"ל 10 דורות מנוח ועד אברהם, ולאחר מכן במשנה הבאה 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו. המשנה איננה מונה מה הם הניסיונות, המשנה רק אומרת 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו, ואינה מציינת את הסוג של הניסיונות. והיות והמשנה איננה אומרת מה הם סוגי הניסיונות, נחלקו רבותינו הראשונים בביור הניסיונות: שיטת הרמב״ם, שיטת רש"י, שיטת רבנו יונה, רבנו עובדיה מברטנורה. לכל אחד ואחד מהם יש גרסה אחרת מה הם 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. הניסיון בפשוטם של דברים מגיע כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם לעשות מעשה מסוים. אם הקדוש ברוך הוא אומר לעשות מעשה מסוים ואברהם עמד בניסיון אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, זה נקרא עמידה בניסיון. אבל אם אברהם אבינו עושה מעצמו דברים, אם זה יוזמה פרטית שלו, מי אמר שזה ניסיון? לכן חלק מהמפרשים אינם מונים את הניסיון של אור כשדים. אור כשדים לא מופיע במניין הניסיונות שנתנסה אברהם אבינו, על פי חלק מהמפרשים, כי אור כשדים, הקדוש ברוך הוא לא אמר לאברהם אבינו להיכנס לתוך כבשן האש. הוא לא אמר לו ללכת ולשבור את הצלמים של אבא שלו. אברהם אבינו עשה את זה מיוזמתו. אם אברהם אבינו עשה את זה מיוזמתו, אז ישנם חלק מהמפרשים שלא מונים את זה במניין הניסיונות, או בגלל זה או בגלל סיבה אחרת. הסיבה הנוספת שרבותינו מונים סביב העניין הזה, משום שישנם הרבה אנשים שעל אידיאל שלהם מוכנים למסור את הנפש. והיות ואברהם אבינו מסר את נפשו בתוקף האמונה שלו בקדוש ברוך הוא, אז זה לא ניסיון. אנחנו היום היינו רוצים לעמוד על ניסיון אחד, כאשר אין המטרה שלנו להתייחס אל הניסיון בעצמו. אנחנו רוצים להתייחס אל היוצא, הפועל היוצא מהניסיון הזה, בפסוק שמופיע לאחר הניסיון. זה הנושא שאנחנו נעסוק בו היום בעזר השם, אבל כדי להגיע אליו צריכים להקדים כמה וכמה הקדמות. הפסוק שאנחנו רוצים לדבר עליו הוא מלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין והוא כהן להקל עליון. זה הפסוק שאנחנו רוצים לעסוק בו בעזרת השם, לנסות ולהבין מה פתאום זכה מלכי צדק להיות מלך בירושלים. על זה לא נעסוק היום, זה נושא לשיעור בפני עצמו. ממתי נעשה מלכי צדק כהן? מי כיהן אותו? מי הכתיר אותו להיות כהן? לכאורה כהנים התחילו רק בתקופת אהרון הכהן. מה זה המילה הזאת כהן? מאיפה הוא קיבל את התפקיד הזה? שאלה נוספת, כשהוא יוצא לקבל את פניו, למה הוא מביא איתו לחם ויין? יכל להביא איתו סודה בבקבוק מיץ תפוזים. מה פתאום הוא יצא לקראתו בלחם וביין? הוא חשב שאברהם אבינו רעב וצריך סנדוויץ'. מה קרה שהוא מוציא לו לחם ומוציא לו יין? הרי יש בזה איזשהו מעשה, יש פה איזה סמל מסוים. ברגע שאברהם אבינו חזר מהמלחמה הזאת, מה קבלת פנים בלחם וביין? אז אנחנו נראה בעזרת השם עד כמה שיספיק לנו היום להקיף את הנושא מכל הכיוונים. אבל בראש ובראשונה ננסה להבין מהי המלחמה שאליה יצא אברהם בליל הסדר, עוד לפני שליל הסדר נהיה, ואברהם אבינו יצא למלחמה, לנסות ולהבין מה המסתתר מאחורי המלחמה הזאת, לנסות ולהבין כמה וכמה דברים.
בפרשת השבוע שלנו עוסקת התורה במלחמת ארבעת המלכים מול החמישה. לכאורה, אם היו שואלים אותנו מה המלחמה הזאת נוגעת אלינו, שהתורה הקדושה מנציחה את המלחמה הזאת לדורות, היינו שואלים את עצמנו מה זה מעניין אותנו בכלל, ששלושה ארבעה מלכים מתעמתים עם ארבעה מלכים ויוצאים למלחמה, והמלחמה הזאת מתנהלת ארבעה מול חמישה, מתנהלת מלחמה, ואתה לא יודע מה נעשה, והיא בימי אמרפל מלך שינר, אריוך מלך אלעשר, כדגלה עומר מלך אילם, ותידל מלך גויים, עשו מלחמה את ברה מלך סדום, ואת ברשה מלך אמורה, שנאב מלך אדמה, ושם עבר מלך סבועים, ומלך בלע יצוהר, הגיעו לים המלך, 12 שנה עבדו את כדגלה עומר, ו-13 שנה מרדו, ו-14 שנה בא כדגלה עומר, והמלכים אשר איתו, בקיצור מלחמה, זו המלחמה הראשונה בבריאה, 2000 שנה היה עולם שקט, אף אחד לא הלך מכות עם אף אחד, שום ממלכה לא רבה עם שום ממלכה, פתאום יוצאים לקרבות, חמישה מלכים מול ארבעה, על מה נסובה המלחמה הזאת, מה נעשה כאן בעולם. השאלה הזאת מציקה לרבותינו במדרש עצמו, המדרש שואל את עצמו מה התורה מקדישה 24 פסוקים לכל הנושא הזה של מלחמת ארבעת המלכים מול החמישה, כאשר אפשר להוריד שישה פסוקים שהתורה עוסקת בקבלת פנים שקיבל מלכי צדק מלך שלם את אברהם אבינו והברכות שהוא ברך אותו, תוריד מזה יישאר לך 17-18 פסוקים שהתורה מדברת אך ורק במלחמת המלכים, ואתה שואל את עצמך מה היה כל כך חשוב לכתוב בתורה את סיפור המלחמה בין המלכים. אז חז"ל הרגישו בדבר ומיד ענו לך שהמלחמה הזו שהתורה מקדישה לה כל כך הרבה פסוקים, זו מלחמה שרומזת לניסיונות עתידיים שעתידים ישראל לעבור לאורך הדורות בארבעה גלויות: גלות בבל, גלות מדי, גלות יוון וגלות אדום. זה נרמז כבר בפסוק השני בתורה, כפי שרבותינו במדרש אומרים, והארץ הייתה תוהו, זה גלות בבל, ובוהו זו גלות מדי, וחושך זו גלות יוון, על פני תהום זה מלכות אדום, ורק לאחר מכן, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, לאחר מכן יגיע רוחו של משיח. עד כאן הדברים שרבותינו מבארים בפסוק השני בתורה. רבותינו כאן בפרשה חוזרים על אותו דרשה. אומרים חז"ל בראשית רבה פרשה מ"ב: ויהי בימי אמרפל מלך שנער זו בבל, ואריוך מלך אלעשר זה יוון, כדרלה עומר מלך אילם זה מדי, ותדעל מלך גויים זו מלכות אדום, שהיא מכתבת טירוניה מכל אומות העולם, היא לוקחת מיסים ולוקחת חיילים מכל אומות העולם, זו מלכות אדום. מה התוצאה הסופית? אומר המדרש, אם ראית מלכויות שמתגרות אלו באלו, צפה לרגלו של משיח. אם אתה רואה אומות שנלחמות אחת בשנייה, הסוף יהיה מזה, תצפה לרגליים של המשיח. שואל נזר הקודש, למה לצפות לרגליים שלו ולא לגוף שלו? תצפה למשיח בעצמו, למה לרגליים של המשיח? אומר הנזר הקודש, הכוונה לפסוק שמופיע בנביא, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים. אז הפסוק עצמו מייחס את העמידה של המשיח ועמדו רגליו על הר הזיתים, ולכן הוא גם כאן מופיע, צפה לרגלו של משיח. תדע שכן בימי אברהם, על ידי שנתגרו המלכויות אלו באלו, באה הגאולה לאברהם. אומר המדרש, אתה רוצה ראיה לזה? אני אביא לך ראיה לזה. הראיה לזה בזה שהאומות התגרו אחת עם השנייה, בסוף היה פרסום גדול לאברהם אבינו. אברהם אבינו גבר על ארבעת המלכים, וכל העולם ידע מזה, היה קידוש השם בעולם. תדע לך שיגיע הסוף ויגיע העידן שבו המשיח צריך לבוא, יתגרו המלכויות אלו באלו, ובסוף יהיה המשיח יבוא ויהיה קידוש השם בעולם. זה מה שעומד כאן המדרש. אם ככה למדנו, שהמלחמה הזאת היא לא מלחמה שהתורה כותבת ויכוח בין ארבעה מלכים מול חמישה. המלחמה הזאת עוד מלחמה נצחית, המלחמה הזאת עוסקת ברגלו של משיח, במלחמה הזאת רבו על המשיח, למרות שנלרם נראה לך מלכים כדגלה עומר עם מלחמות שמופיע שם. אמרפל, מה קשור כל המלחמה הזאת עם רגלו של משיח? איפה זה נכנס לרגלו של משיח? מאיפה הבאת כאן את הרגל של המשיח? אבל חז"ל אומרים לך, אם התורה מקדישה 24 פסוקים לנושא הזה, תדע לך שהמלחמה הזאת איננה סתם מלחמה, זאת מלחמה
שנראית לך חיצונית ויכוח בין ארבעה מלכים מול חמישה, אבל הסוף שלהם, הסוף שאתה רוצה להגיע לתוצר הסופי של המלחמה הזאת, רומז לארבעה גלויות, כשהטוטל, התוצאה הסופית, המלחמה על הרגל של המשיח. אז בוא בעזרת השם נתחיל לנסות להבין מה מונח כאן, וננסה דבר דבור על אופניו, קטע אחר קטע, שבסופו נגיע אל מלכי צדק מלך שלם. ידוע לכולם, ואני חוזר על הדברים רק בגלל שהתחדש לי כאן איזשהו חידוש, שמבחינתי היה דבר פלא. הזכרנו כבר לא אחת כאן בשיעור את סיפורו האישי של רבי לזר בן הורקנוס. רבי לזר בן הורקנוס, כידוע לכולם, היה בתור ילד ובתור בחור היה קשה קליטה. לא קלט, לא גמרא ולא משנה, ולא קלט לא תפילה, שום דבר. לא ידע קרוא וכתוב, לא ידע א' ב', לא ידע שום דבר. אבא שלו היה השיר עצום הורקנוס מהשירי ארץ ישראל, ואבא שלו מימן בהון רב אנשים שילמדו אותו. הוא לא קלט, הוא הגיע לגיל 28, הוא מאוד רצה ללמוד, אבל הוא לא קולט, נו מה לעשות. יום אחד פוגש אותו אבא שלו, אחרי שהוא העמיד אותו עם כבר מחרשה, אומר לו, עזוב, התייאשתי ממך, בוא, תהיה חקלאי טוב. העמיד אותו עם מחרשה, מצא אותו, בוחר, שואל אותו, למה אתה בוחר? אמר, אני רוצה ללמוד. אמר לו אבא שלו, עזוב, ניסיתי עד גיל 28, כוח, מספיק, הוא אומר, הלך הכוח, עזוב, תתחתן, הוא אומר לו, יהיו לך ילדים, ניקח אותם לחדר, הם יהיו תלמידי חכמים, יזקף הדבר לזכותך, מספיק. טוב, אמר לו רבי לזר בן הורקנוס, אבא, אני רוצה ללמוד. אומרים חז"ל פרקי דרבי לזר בשני הפרקים הראשונים, רבי לזר בן הורקנוס התענה שבועיים לא טעם כלום, עד שזכה לגילוי אליהו הנביא. בא אליו אליהו הנביא, שואל אותו, תגיד, למה אתה בוכה? אמר לו, כי אני רוצה ללמוד תורה, לא מצליח, הראש שלי סתום, אני לא מצליח ללמוד תורה. אמר לו אליהו הנביא, אתה רוצה ללמוד תורה, לך לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. תפס את המטלטלין שלו, עלה לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי, הוא מגיע לישיבה, שואל אותו רבי יוחנן בן זכאי, מה אתה יודע? הוא אומר, כבוד הרב, אני לא יודע כלום. הוא אומר, כלום? בטח שאתה לא יודע כלום. כשאתה בא למבחן, תלמיד חכם גדול, מגיע מול אחד שיודע את כל התורה כולה, אז מה שהוא יודע זה כלום ביחס לאותו תלמיד חכם. אומר לו, מה? אומר, כלום. אני אומר, הרב, אני לא יודע כלום, זה כלום. שואל אותו רבי יוחנן בן זכאי, קריאת שמע אתה יודע? אומר לו, לא. ברכת המזון אתה יודע? אומר לו, לא. תפילת עמידה אתה יודע? אומר לו, לא. הוא אומר, אתה באמת לא יודע כלום. אומר, הרבתי לרב, אומר, אמת, אני לא יודע כלום. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, אומר, תשמע, דרך הטיפול בך הוא כך נעשה. שני הלכות נלמד ביום ראשון, כל השבוע אתה חוזר על שני הלכות. יום ראשון הבא מבחן. בסדר? נו, מה אפשר שני הלכות ביום? אמר לו, תפילין מניחים ביד שמאל, והתפילין השני מניחים על הראש. אז בוא נחזור. תפילין על היד, תפילין על הראש. זה שני הלכות. תחזור על זה יום ראשון מבחן. נו. שבוע שלם, הולך חזור, חזור, הלוך, חזור, הלוך, חזור, חברים שלו מביאים לו אוכל לחדר, הוא לא אוכל. כל הזמן, תפילין על יד, תפילין על הראש, תפילין על יד, תפילין על הראש, יופי. יום ראשון הוא בא למבחן, יושב לפני רבי יוחנן בן זכאי, ואיך שהוא מתיישב, רוצה לפתוח את הפה, כל השבוע הוא לא אכל כלום. פותח את הפה, מנסה להגיד, יצא לו מהפה כזה ריח, שרבי יוחנן אומר לו, תעשה טובה. קח איזה 2 מטר קדימה, אחורה. איך שהוא אומר לו את זה, הוא התחיל אליו, התחיל לבכות, אמר לו, מה אתה בוכה? הוא אומר לו, פני שעמדתני מלפניך כאדם שהוא מוקש שכין, שמת אותי כאילו יש לי אבולה. מה קרה? מה, צריך להיות בבידוד? מה קרה? אמר לו, מה אני יכול לעשות? הוא אומר, כזה ריח יוצא לך מהפה, אני לא יכול לעמוד בסירחון הזה. אני מתנצל, לא יכול לעמוד. הוא פרץ בבכי. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, תלמידי, יבואו ימים שכולם יבואו לראות, תפתוח את הפה שלך, לראות מה אתה מוציא מהפה שלך. יבואו ימים שיעלה ריח התורה, יצא מהפה שלך ויגיע לשמיים. טוב, חזר על ההלכה, ואז הוא נתן לו עוד 2 הלכות. מספר המדרש, והמדרש מופיע בפרקי דרבי לזר, זה הספר של רבי לזר בן הורקנוס בעצמו, זה סיפור חייו. המדרש לא מספר כמה זמן זה לקח. שנים עבד רבי לזר בן הורקנוס על עצמו, עד שהפך להיות התנא, שרבי יוחנן בן זכאי מעיד עליו במשנה באבות, רבי לזר בן הורקנוס בור סוד שאינו מאבד טיפה. לפני זה היה כל מה שנכנס יצא החוצה, עכשיו סתמו את החור,
ונכנס הכל ולא מאבד כלום. יום אחד אומר המדרש, פרקי דרב לזר פרק ב', עשו סעודת מצווה לגומרה של תורה בהיכל הישיבה. עשו סעודה, מי היה בסעודה? כל עשירי ירושלים, תומכי הישיבה, בן ציטי תקסת, נקדימון בן גוריון, קל בסבוע, ישבו במזרח לידו רבי יוחנן בן זכאי, ופתאום רואים קרקרה מגיעה. מי מגיע בקרקרה? הורקנוס. הורקנוס, האבא של רבי לזר, מגיע. מה קרה? יום קודם באו הבנים של הורקנוס ואמרו, אבא, אתה רוצה לכתוב צוואה? שמענו שאתה מתכוון לכתוב צוואה. לא ייתכן שאתה הולך לכתוב את אח שלנו, רבי לזר, בתוך הצוואה. הוא לא עושה כלום. נמצא בישיבה, לא עושה כלום. אנחנו עובדים פה כמו חמורים, ואתה תיתן לו אותם חלקים? בשום פנים ואופן לא. תדיר אותו מהנכסים. אמר להם, לקבל החלטה כזאת אני לא יכול. אני עולה לירושלים, רבי יוחנן בן זכאי, ואני שאל אותו מה לעשות. הוא אפילו לא ידע שהבן שלו נמצא שם. אומרים לרבי יוחנן בן זכאי, רבי, הורקנוס הגיע. קם רבי יוחנן בן זכאי וניגש לרבי לזר, ואמר לו, רבי לזר, אני מבקש ממך, תישא דברים כאן במסיבת הסיום לגומרה של תורה. אמר לו רבי לזר בן הורקנוס, רבי אומר, אני כשאתה פה לא יכול לדבר. יש לי אימא שדה ציבור, אני מפחד ממך, אני אדבר בפני הרבי שלי. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, ברגע שאתה מתחיל לדבר, אני לא נמצא כאן. אני אעמוד בחוץ, אתה יכול לדבר. אני רוצה שתדבר. בסדר, הוא אומר, אם אתה יוצא החוצה, אני מדבר. בינתיים הגיע הורקנוס, רבי לזר עסוק בהכנת השיעור, עומד לשאת בפני דרשה, אתם יודעים מהתלמידים של רבי יוחנן בן זכאי, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל, רבי אלעזר בן ערך, כל התותחים, כל התנאים יושבים שם בשיעור. הוא יושב מרוכז, הוא אפילו לא רואה שאבא שלו נכנס, מכניסים את אבא שלו, מושיבים אותו במזרח. עומד רבי יוחנן בן זכאי ואומר, רבותיי, עכשיו נשמע את הדברים של תלמידנו רבי לזר הגדול, בבקשה. ורבי יוחנן בן זכאי יוצא החוצה, פתח את הפה שלו רבי לזר בן הורקנוס, וחז"ל אומרים, והיו פניו מאירות כאור החמה וקרנותיו כקרנותיו של משה, ואין אדם יודע אם יום אם לילה. כשהוא נתן את הדרשה הוא היה נראה זורח כמו שמש, עם קרניים כמו של מוישה רבינו. האור שיצא ממנו יכל להאיר כמו באמצע היום, אם זה באמצע הלילה. הוא עומד ודורש, וכל הציבור עומד פעור פה לשמוע את הדברים של רבי אלעזר בן הורקנוס. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, יבואו ימים שכולם יבואו לשמוע את הדרשה שלך. הוא גומר לדרוש, מתיישב, ניגש אליו רבי יוחנן בן זכאי, נותן לו נשיקה על המצח. אשריכם אברהם, יצחק ויעקב שיצא זה מחלציכם. מאושרים אתם האבות הקדושים שיש לכם ילד כזה. פתאום קם אבא שלו הורקנוס ואומר, סליחה, אני פה בשטח. מה הכנסת פה את אברהם אבינו? אשריך הורקנוס שיצא זה מחלציך, אני אבא שלו. פתאום מסתובב רבי אלעזר בן הורקנוס, רואה את אבא שלו, אומר, אבא, אתה פה? לא ידעתי שאתה פה, אם היית פה לא הייתי מדבר. טוב, עד כאן, הסיפור ממשיך, אני לא רוצה, זה לא נוגע אלינו. עד עכשיו, לא ידעתי מה הדרשה. הוא אמר דרשה, ושהוא דיבר, יצאו לו קרניים של משה רבינו, והפנים שלו יראו כמשה יש. מה הוא אמר? המדרש פרקי דרב לזר לא אומר כלום. השבוע שבאתי להכין את השיעור, פתחתי מדרש פרקי דרב לזר, מדרש רבה. מדרש רבה, פרשה מ"ב, המדרש דן על מלחמת ארבעת המלכים. מביא המדרש, אני רוצה להביא לך את הדרשה שנשא רבי לזר בן הורקנוס בישיבה של רבי יוחנן בן זכאי, בזמן שאבא שלו הגיע לשם והפנים שלו העירו. אתה רוצה לשמוע מה הדרשה? בבקשה. על מה דרש רבי לזר בן הורקנוס? על ארבעת המלכים מול החמישה. זה היה הדרשה. שם כתוב בסך הכל חמש שורות. אני מתאר לעצמי שהדרשה הזאת לא הייתה של חמש שורות, הדרשה הזאת בטח נשא כמה שעות, אבל הדרשה, מה שמובא במדרש, ארבע קטעים במדרש, ארבע שורות במדרש, שמסביר את מלחמת ארבעת המלכים. אני מקריא את דברי המדרש. מדרש על פסוק בתהילים מזמור למד זין. חרב פתחו רשעים ודרכו קשתם, זה אמרפל וחבריו. להפיל עני ואביון, זה לוט. לטבוח ישרי דרך, זה אברהם.
חרבם תבוא בליבם ויחלק עליהם לילה הוא ועבדיו ויקם. בא רבי אליעזר בן הורקנוס ונותן לנו פשט בכל מלחמת ארבעת המלכים. אומר רבי אליעזר בן הורקנוס, אתה יודע מה זה מלחמת ארבעת המלכים? מלחמת ארבעת המלכים, הראשון שבהם הוא אמרפל. הם היה להם תוכנית להפיל אני ואביון לתפוס את לוט. מה המטרה לתפוס את לוט? לטבוח ישרי לב, רוצים לשחוט את אברהם אבינו. זה לא הלך להם. למה לא הלך? כיוון שחרבם, זה מה שכתוב, תבוא בליבם ויחלק עליהם לילה הוא ועבדיו ויקם. זו הדרשה שדרש רבי אליעזר בן הורקנוס באותו לילה שפניו היו מאירות כאור החמה. רבותיי, המדרש הזה הוא פלא מופלא. המדרש אומר לנו, תשמע, מלחמת ארבעת המלכים מול החמישה, זה לא מלחמה של מרד במיסים, וזו עבדו את כדג לעומר, הכל בסדר גמור. מה זה נוגע אליך? אתה יודע מה זה נוגע אליך? מה שיצא אמרפל, הוא נמרוד למלחמה הזאת, בגלל סיבה אחת. בגלל שבצד השני, הנציג הראשון היה מלך סדום. ובסדום גר אדם אחד שקוראים לו לוט, והוא היה אני ואביון, אומר הרדל, כי אין לו מצוות, אז הוא אני ואביון. תכננו ארבעת המלאכים האלה להיכנס לסדום, לתפוס את לוט ולקחת אותו בשבי. בשביל מה? לטבוח ישרי דרך, להביא את אברהם אבינו לפה וכאן להרוג אותו. אותו אמרפל הוא נמרוד שרצה לשחוט את אברהם אבינו ולהרוג אותו עוד באור כשדים, ושם הוא לא הצליח כי אברהם יצא מאור כשדים החוצה. אותו אמרפל בא עכשיו עוד פעם והצטרף למלחמה, למרות שזה לא מלחמה שלו בכלל. כדר לעומר הוא בעל הקורא, אומר רש"י. בעל הקורא, ראש המלחמה זה כדר לעומר. מה אתה בא, אתה מניע אמרפל, מה אתה בעסק? אמרפל בעסק. אמרפל אומר, רבותיי, לי יש תוכנית. אתם יוצאים למלחמה נגד מלך סדום? אני יש לי שם עבודה. אני צריך לתפוס את העני ואביון, קוראים לו לוט. אני לוקח את לוט. אחרי שאני לוקח את לוט, יבוא אברהם להציל אותו. אברהם יבוא להציל אותו, אני שוחט את אברהם אבינו. פירוש הדבר, מה שניסה לעשות אותו כדר לעומר שהיה אותו אמרפל, שהוא נמרוד, אומרים חזד בגמרא מסכת עירובין. אם קוראים לו נמרוד, ואחרי זה הכינוי שלו אמרפל, כי אמר לאברהם אבינו, פה לכבשן האש, או שקוראים לו אמרפל והכינוי שלו נמרוד, זה לא משנה, זה אותו פציינט. מה המחשבה שלו, מה הרצון שלו? דבר אחד, לתפוס את לוט כדי להרוג את אברהם אבינו. אלה הדברים שדרש רבי אליעזר בן הורקנוס באותו דרשה מפורסמת. רבי אליעזר בן הורקנוס בעצמו, במשנה, בפרק, ולא משנה, אלא בפרק פרקי רבי אליעזר, פרק חף זין, מביא רבי אליעזר בן הורקנוס דבר יפה מאוד. ניסיון שישי, באו כל המלאכים להורגו. המלאכים רוצים להרוג את אברהם אבינו. אמרו, נתחיל ראשון בבן אחיו. קודם כל נהרוג את לוט, ואחר כך נתחיל בו. קודם נהרוג את בן אחיו, ואחרי זה נהרוג את אברהם אבינו. ובשביל לוט, אומר הפרקי דרבי אליעזר, לקחו את כל רכוש סדום ועמורה, ואחר כך שבו את לוט ואת רכושו, שנאמר, ויקחו את כל רכוש סדום ועמורה. ויבוא הפליט, ויגד לאברהם העברי, מי זה הפליט? רש"י אומר, עוג מלך הבשן שנפלט מן התיבה, נפלט מן המבול, או עוג מלך הבשן שניצל מארבעת המלכים. אומר הפרקי דרבי אליעזר, ויבוא הפליט, אתה יודע מי זה הפליט? מיכאל המלאך. מיכאל המלאך הוא הפליט. רבותיי, מיכאל המלאך. שואל הפרקי דרבי אליעזר, ולמה קוראים לו פליט? ממה הוא נפלט? בשלמה עוג מלך הבשן, נפלט מן המבול, נפלט מהמלחמה. למה קוראים לו פליט? מה קרה מיכאל? אומר הספר פרקי דרבי אליעזר, מיכאל שרו של עולם. ולמה נקרא שמו פליט? לפי שבשעה שהפיל הקדוש ברוך הוא את הסמכמם וכוח שלו ממקום קדושתו. למי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר שהמלאך שקוראים לו סמכמם רחב על הנחש כדי להחטיא את אדם הראשון. אומר חז"ל בפרקי דרבי אליעזר בפרק י"ד שהקדוש ברוך הוא העניש את הסמכמם על זה שהוא הלך להחטיא את אדם הראשון. מה הוא עשה? קיצץ לו 6 מתוך 12 כנפיים, והשאיר אותו עם 6 כנפיים ולא עם 12. בדרך
כשהוא חתך לו את הכנפיים, ניסה הסמחמם לתפוס את המלאך מיכאל ולחתוך לו גם כן כנפיים. והקדוש ברוך הוא הציל את המלאך מיכאל מהידיים של הסמחמם. אני מקריא, בשעה שהקדוש ברוך הוא הניש את הסמחמם וקד שלו, אחז בכנפיו של מיכאל המלאך להורידו ולהפילו, ופלטו הקדוש ברוך הוא מידו. לכן נקרא ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. אתה יודע מי זה הפליט? זה המלאך מיכאל. טוב, חידוש דבר נפלא, מיכאל הוא המלאך שנקרא הפליט, לא עוג מלך הבשן כפי שרשי מביא, מביא הפרקי דרב לזר מיכאל המלאך. רבותיי, על פרקי דרב לזר יש ביאור נפלא של רבי אליהו הכהן מאזמיר. הביאור הזה נקרא ולא עוד אלא. זה המחבר שלו, רבי אליהו כהן מאזמיר, בעל מחבר שבט מוסר, מדרש תלפיות ועוד. בספר שלו הוא שואל ארבע קושיות על דברי הפרקי דרבי לזר. שאלה ראשונה, הוא שאומר, אני לא מבין, למה אי אפשר, למה אי אפשר, שואל הספר ולא עוד אלא, שאותם ארבעה מלאכים ובראשם המרפל ייכנסו לבאר שבע ויקחו את אברהם אבינו. למה הם צריכים ללכת לסדום, לקחת את לוט, ארבעה מלאכים, מיליוני חיילים, כנס לבאר שבע, תפוס את אברהם אבינו, תטפח ישרי דרך. לא, ניקח קודם את לוט, וניקח את לוט, ואחרי זה לטפוח ישרי דרך. למה צריך קודם כל להפיל את העני ואביון? תפוס ישר את אברהם אבינו. שאלה מספר שתיים, אומרים חז"ל, מה שהם לקחו את כל רכוש סדום, כי בסדום נמצא לוט. אלמלא היה שם לוט, הם לא לוקחים את הרכוש של סדום, לא צריכים אותו. שואל הספר ולא עוד אלא, בשביל מה הם נכנסים לקחת את סדום, בגלל שלוט נמצא שם, בגלל זה לוקחים גם את הרכוש. שאלה שלישית שואל, מה פתאום מיכאל המלאך הוא זה שבא להציל את לוט? ידוע לכולם שמיכאל הוא השר של ישראל, בני עדות המזרח, יש להם כל יום אחרי ברכות השחר, יש להם שם קטע נאמר, מיכאל שר ישראל, יש בתפילת נעילה, הם שרים כולם, מיכאל שר, לא, אז זהו, מיכאל שר ישראל, זה השר שלהם, אז מיכאל שר ישראל, מה קשור, הוא הולך להציל את לוט, שלוט יציל האחראי על עמון ומואב, שהוא יציל אותו, מה קשור לוט למיכאל שר ישראל, כך שואל הספר ולא עוד אלא. התשובה לכך, רבותיי, אנחנו רוצים בעזרת השם לענות תשובה נפלאה, לחבר איתה כמה וכמה מפרשים, ובהם ספר שנקרא פר אחד לרבי חיים פלאג'י בביורו על פרקי דרבי לזר, ועוד כמה ספרים ביחד. זה לעומת זה עשה אלוקים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה לעומת זה. אברהם אבינו מפיץ את דבר השם בעולם בקדושה, וכנגדו בא נמרוד שנגד אברהם אבינו ונגד כל המושג של האלוקות בבריאה. זה מייצג נמרוד הרשע. הוא החל להיות גיבור ציד, הוא מקים את המגדל, הוא יוצא להילחם כנגד דבר הפצת השם בעולם. בשעה שהוא מנהל ויכוח עם אברהם אבינו, מגיעים לידי כך שמגיע נמרוד ומשליך את אברהם אבינו לתוך כבשן האש. לאחר ויכוח נוקב שהיה בין אברהם אבינו לבין נמרוד. הוויכוחים נמצאים בספרי חז"ל, מי שירצה יפתח ספר הישר, ילקוט מעם לועז, נמצא את כל הוויכוח שניהל איתו אברהם אבינו. אחרי הכל הוא אמר בבקשה, זרק אותו לכבשן האש, ואברהם אבינו יצא משם. לאחר המעשה הזה אומרים חז"ל, המונים נהרו אחרי אברהם אבינו ומשנתו. המונים זרמו אחרי אברהם אבינו. באותו רגע שהמונים זרמו אחרי אברהם אבינו, הפך המעשה הזה של אורקזים בדיוק להפך ממה שרצה נמרוד. הוא רצה להשבית את שם השם, ולא רק שהוא לא השבית, התפרסם שם השם בעולם. ורבים נהו אחרי אברהם אבינו. יש לנמרוד חשבון פתוח עם אברהם אבינו. הוא מחפש אותו ורוצה להשמיד אותו. אורקזים לא הלך, אברהם משך אחריו המונים של בעלי תשובה, המונים של גרים. יש חשבון פתוח שנמרוד רוצה להוציא אותו לפועל, לחסל את אברהם אבינו ולחסל את האמונה בקדוש ברוך הוא. אם לא הולך לו, אם לתפוס את אברהם אבינו בעצמו, הוא מנסה לתפוס אותו דרך לוט. אבל לא רק לתפוס אותו דרך לוט מתוך ידיעה שאם הוא יתפוס את לוט יבוא אברהם אבינו ויציל אותו, אלא רצה לו עוד נמרוד להשתמש בלוט כדי לעשות את האנטיתזה לאברהם אבינו. איך אפשר לעשות את זה? אומרים המפרשים דבר פשוט מאוד. בשעה שאברהם אבינו אומר ללוט, היפרד נא מעליי,
הוא אומר, ייפרד נא מעליי, עם השמאל והימינה והשמאלה והשמאלה, למה? כי אנשים אחים אנחנו. אומר רש"י במקום, כי אנשים אחים אנחנו, ובמדרש אגדה, קלסטר פנים דומה שלנו אחד לשני. מי שראה את אברהם אבינו וראה את ברוד, אמרו, שמע, אלה אחים, תאומים סיאמים. לוט. אתה רואה אותו, את אברהם אבינו עם לוט, הם תאומים סיאמים. אומר אברהם אבינו ללוט, בבקשה, תלך מפה. למה תלך מפה? כי הרועים שלך גונבים, ואתה תומך ברועים שלך. אנשים לא יודעים מי גונב. רועים שניים נראים אותו דבר, אומרים, מי גונב? אברהם אבינו גונב. אז בבקשה, תלך מפה. אני לא רוצה שתהיה פה בסביבה. לאיפה הוא הלך? הלך לסדום. בסדום אף אחד לא מכיר את אברהם אבינו. אין לאברהם אבינו מה לחפש בסדום. אנשים שעבדו בתי תמחוי פגשו אותו, אבל אין אף אחד לא מכיר אותו. אברהם אבינו לא עשה שום הרצאה באולם המרכזי של סדום. אם הוא לא עשה שום הרצאה בסדום, אף אחד לא מכיר אותו. אמר, לך לשם, שם. הלך הזרזיר אצל העורב. מתאים אתה. באותו רגע שנפרדו, כי אנשים אחים אנחנו. אמר נמרוד, אם אני לא מצליח לתפוס את אברהם אבינו ולשים עליו יד, אני אתפוס את לוט. מה אני ארוויח שאני אתפוס את לוט? לוט דומה שתי טיפות מים לאברהם אבינו. אני אקח אותו וישים אותו בכיכרות המרכזיים, בכל מקום ומקום. והוא יעמוד ויגיד, רבותיי, אני אברהם אבינו. אני חוזר בי ממה שאמרתי לכם לפני שנה, שהקדוש ברוך הוא האלוקים. אני חוזר בי. נמרוד צודק. איך הוא השתמש בו? כי אותו צורה של אברהם אבינו נמצא אצל לוט. כי אנשים אחים אנחנו, אם אנחנו נראים אותו דבר, זה הדרך לתפוס את אברהם. אתה לא תופס אותו, תשתמש באח שלו כדי להשפיט את דבר השם מן העולם. רבותיי, אמר המרפל, קודם כל נלך לתפוס את העני והאביון הזה. מה המטרה? זה לוט. המטרה הסופית, לטבוח ישרי דרך. המטרה הסופית, להרוג את אברהם אבינו. אבל זה השלב הסופי. כרגע נשתמש בלוט כדי להחזיר בחזרה את האמונה באלוהי נמרוד. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. שימו לב. בשעה שמגיע הפליט, למאן דאמר זה אוג, למאן דאמר זה מיכאל, מגיע הפליט ואומר לאברהם אבינו, אברהם, תדע לך שבן אחיך נלקח בשבי. רבותיי, אתם יודעים מתי הוא הגיע הפליט הזה? מתי הוא הגיע הפליט הזה? איזה יום בשנה זה היה? ליל הסדר. י"ד בחודש ניסן אחר הצהריים, אברהם עושה מצות מצווה. אוג, אחד הדעות שקראו לו אוג, כיוון שהוא ראה איך שאברהם אבינו עושה עוגות. הוא רואה את אברהם אבינו עושה מצות מצווה. ערב פסח. משם המלאכים אחרי זה באו, אמר לושי ועשי עוגות, פסח היה. אברהם אבינו עושה מצות, מתכוון לפסח, מגיע הפליט, אומר לו, אברהם, תדע לך, אחיין שלך נלקח בשבי. רבותיי, מה אנחנו עושים ממי שעומדה לנו, אחיין שלנו נלקח בשבי בערב פסח. אדוני, תבוא אחרי החגים. לא ככה. מה דחוף עכשיו? אתה מתקשר לצלב האדום, אומר, הלו, תפסו את אחיין שלי, זה מספר תעודת זהות שלו, בבקשה תפתחו את המסע ומתן. לא ככה. אברהם אבינו מיד וירק את חניכיו, חבר'ה, תעזבו הכל, הולכים למלחמה. וירק את, אומרים חז"ל במדרש, וירק את חניכיו. התחיל ויכוח בין אברהם אבינו לבין החניכים שלו. אומר המדרש בראש ישרה בו מ"ג, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו, רבי יהודה ורב נחמיה. רבי יהודה אמר, הוריקו פניהם כנגד אברהם, ואמרו לו, אברהם, חמישה מלכים לא יכלו לעמוד בהם. אנחנו 318 איש נלחם בהם? למה אתה יוצא? לאיפה אתה הולך? חמישה מלכים, מיליוני חיילים לא הצליחו. על מה אתה הולך? אנחנו לא הולכים איתך. רב נחמיה אמר, אברהם הוריק פנים כנגדם. אברהם צעק עליהם. אמר להם, אצא ואפול על קידוש שמו של הקדוש ברוך הוא. אני יוצא על מנת למות, אני יוצא מפה. אני הולך למות. על המדרש ישנו ביאור שנקרא נחמד למראה. שואל נחמד למראה, שאלה כל כך יפה, אומר, תגיד, איך יכול להיות 318 חניכים של אברהם אבינו יודעים שאברהם אבינו יצא מתוך כבשן האש, אל אנשים שראו אותו יוצא מהכבשן. אומר להם אברהם, בואו איתי, הולכים למלחמה.
אנחנו לא יוצאים למלחמה. איך אתה יכול להגיד דבר כזה? יצאתם, אברהם אבינו יצא מאורקדים, לכו איתו, מה אתם פחדים? כל חסיד של רבי ילך אחרי הרבי שלו בעיניים עצומות. צריך את אברהם אבינו עם החסידים שאומרו, רבי, אנחנו לא הולכים. אומר המדרש, לא, וירק את חניכם, אמרו לה, אנחנו לא הולכים. שואל הספר נחמד למראה, איך אתה מבין דבר כזה? הוא אומר דבר יפה. ויכוח הלכתי היה בין תלמידו של אברהם אבינו לאברהם אבינו. הלכתי! האם מחללים שבת ויום טוב בשביל זה או לא? ישנה הלכה שמחללים שבת ויום טוב, אם באים אויבים על עיר, מחללים שבת. אומר הספר נחמד למראה, זה רק בשעה שאתה יודע שיש לך סיכוי לנצח אותם. אבל אם נמצאים 10 אנשים בתוך מושב, ואז הכיף שנמצא במגדל השמירה אומר לך, הלו, הגיעו 2,000 חיילים של החיזבאללה. אז מה, אתה לוקח נשק והולך להילחם? בשביל מה תלך להילחם? 10 משפחות מול 2,000 חיילים של החיזבאללה. אתה הולך להילחם? אתה לוקח, מה? אתה הולך להילחם? בשביל מה? מה זה משנה אם אתה נלחם, אם אתה מת מחוץ לגדר או בתוך הגדר? מה זה משנה איפה אתה מת? ככה אתה ליד השולחן, אתה אומר בינתיים וידוי עד שהם באים, אתה אומר אדון עולם, אומר אשמנו בגדנו, אומר אחרי נשמת כל חי, מתחרט על כל מה שעשית, וזהו, אומר שיר השירים ומתכונן לרגע. אם אתה יוצא למלחמה, אין לך זמן בכלל. מה לך לשבת? מה לקחת דשק? אתה בן כה ירוג אותך. אז למה צריך לצאת להילחם? תמות ושלום על ישראל. לחלל שבת? שאני יודע שאין לך שום סיכוי. אמרו לו, אברום, אנחנו הולכים איתך, אבל מה חשוב עכשיו ערב חג? נעשה ליל הסדר עם הרבי, נאכל מצות, נשתה יין, בעזרת השם מחר יונתם, נעשה תפילה כולנו ביחד. חול המועד, נצא למלחמה. מה דחוף עכשיו ערב חג לצאת למלחמה? אתה יודע שאתה מת. אז בשביל מה לחלל את החג כדי למות? אמר להם אברהם אבינו, אני יוצא אפילו שאני אמות. מה זה? אפול על קידוש השם. שואל הנחמד למראה, איזה קידוש השם? מה קידוש השם? האחיין שלו בשבי. בשביל מה אתה נלחם? תשאיר אותו שם. תשאיר אותו בשבי. מי זה הפציינט הזה? אפשר לחשוב של לוט ומלמד ו' צדיקים שבדו. מי זה לוט הזה? בוס, מה אתה רץ? אני אפול, מה אפול על קידוש השם? תשאיר אותו שם בשבי. ישלחו אליך נציגים, יגידו לך, אדוני, יש לנו את האחיין שלך. מה אתה? אתה מוכן לתת כך וכך בשבילו? נגיד, לא מוכן לתת לירה בשבילו. אתם יודעים מה? אתם רוצים מה? 10 שקל תרומה אני נותן לכם בשבילו. מה אתה יוצא לכם? בשביל מה אתה מת? אני? עלות, בשביל מה אתה מת? מותר ליהודי למסור את עצמו על גוי? לא כתוב שלא תתגייר. אם הוא לא יתגייר, מה אתה מת בשבילו? בשביל מי אתה מת? על אחיין שלך? מה פתאום? מי יתיר לך בכלל? טוב, אברהם אבינו יוצא למלחמה על קידוש השם. מה קרה? מה קידוש השם? הבין אברהם אבינו שאותם חבר'ה בראשם המלך הזה נמרוד, אמרפל, לא מתכוון, הוא לא מתכוון ללוט. הוא לא צריך את לוט, הוא אני ואביון. הוא צריך אותי, הוא לא סגר איתי חשבון, אומר אברהם אבינו. עוד מאור כסדים הוא חייב איתי חשבון. הוא רוצה לחסל אותי כי הוא רוצה לחסל את דבר השם בעולם. הוא לא רוצה שישמעו שהקדוש ברוך הוא המלך. על זה המלחמה. אם על זה המלחמה, אומר אברהם אבינו, לוט לא הפציינט. הם נלחמים כנגד הקדוש ברוך הוא. ויהי בימי אמרפל. למה אמרפל? כדר לעומר הוא המלך. הוא בעל הקורה. כי בראש המלחמה הזאת נמצא אמרפל, הרצון שלו לחסל את אברהם אבינו. לכן הוא נלחם כנגד מלך סדום. הוא בא מלך סדום כי שם נמצא לוט. אני אתפוס את לוט ואני אקח אותו בכל מקום ואגיד, בוא תגיד, אני אברהם אבינו, כי אברהם אבינו דומה ללוט. והוא רוצה להשבית את זכרו של אברהם אבינו מן העולם. הוא רוצה להשבית את זכרו של הקדוש ברוך הוא מן העולם. אומר אברהם ככה, זאת לא מלחמה כנגד לוט. אין פה סחר בשבויים, הם לא רוצים שום דבר. הם רוצים לחסל את דבר השם בעולם. אם ככה אני יוצא למלחמה על קידוש השם. רבותיי, אם אלה הדברים, אפשר לנסות להתחיל להבין מה קורה כאן. כמדומני בשנת תשנ"ז נתנו שיעור שלם על האיש הזה שקוראים לו לוט. רבותינו אומרים שהמילה לוט יש לה 3 משמעויות. א', לוט בארמית זה קללה,
קללה. איך אומרים קילל בארמית? לית. אז אלות זה קללה. שתיים, לות זה כיסוי. כיסוי, לות בערפל. דבר שהוא מחוסה נקרא לות בערפל. יש טקס שנקרא טקס הסרת הלות. שמים שלט, שמים עליו לות, ומגיע התורם, מוריד את הלות, ואז כולם רואים שהבניין הזה תרם זה וזה. טקס הסרת הלות. יש עוד ביאור למילה לות. לות זה גם בוסם. בשעה שהישמעאלים לקחו את יוסף, אומרים חז"ל שהיה ליוסף נס, שהם לא לקחו יתרן ונפט. מה הם לקחו? נוחות צריב הלות. לות זה בוסם. מה? לות בליבה. אז לא היה 100% ריח. בקיצור, אם ככה לות זה גם שמל לבוסם. אם זה שמל לבוסם, אז יש לנו כללה, בוסם וכיסוי. רבותיי, לות הזה הוא כולו כיסוי. הוא כולו מה שקורא רבי נחמן מברסלב, האסתורה שבתוך האסתורה. לות הוא גולות, הוא הכי נסתר שיכול להיות נסתר, זה הפציינט הזה שקוראים לו לות. אנחנו צריכים לעשות היום טקס הסרת הלות. אנחנו צריכים להריד את הלות הזה מאיפה שהוא נמצא, לשים אותו על השולחן, וננסה להבין מאיפה יוצא לו הבוסם הזה. מה הבוסם שתמוד הפציינט הזה שקוראים לות? אם נבין את הבוסם הזה, נבין מה הולך כאן בכל המלחמה הזאת, ונבין מה אברהם אבינו הולך להציל את הפציינט הזה שקוראים לו לות, תוך כדי סיכון החיים של החיים שלו, והחיים של כל כלל ישראל, כי הכל תלוי באברהם אבינו. אומרת התורה בפרשת השבוע, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, בבקשה לך מפה. לאיפה ללכת? אני אראה לך לאיפה. אומרת התורה, תדע לך, יחד עם אברהם אבינו, הלך איתו גם לות. אתה יודע למה הלך איתו לות? וילך איתו לות. אתה יודע למה? כי אברהם בן 5 ו-70 שנה בצאתו מחרן. כי אברהם היה בן 75, אמר לות. 75, בלי ילדים. והקדוש ברוך הוא הבטיח לו שייתן לו ברוך השם ארץ גדולה והרבה כסף. תמיד טוב להיות יד אדם זקן בלי ילדים לפני שהוא סוגר עיניים. גם זקן, גם לילדים, נחתים אותו על הטפסים הנכונים וניקח את כל הסחורה. אומרת התורה, אתה יודע למה הוא הלך איתו? וילך איתו לוט. אתה יודע למה הוא הלך? בגלל שאברהם בן 5 ו-70 שנה בצאתו מחרן. אז התורה מסבירה לנו למה לוט הלך. אבל תסביר לי למה אברהם לקח איתו. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו, שמה אתה לוקח אותו? ביקשת רשות מהקדוש ברוך הוא לקחת אותו? את כל הנפש אשר עשו בחרן, אמר להם אברהם להתראות כולם. שלום לכם תלמידים יקרים, תמשיכו את המורשת, כל טוב. לוט עולה, אברהם אומר לו, אדוני, אדוני, לא קיבלתי אישור, בבקשה תעלה, תביא אישור, תיכנס. אברהם אומר, לוט, בבקשה בוא, לוט, אתה איתי ביחד, בבקשה בוא. לוקח אותו, לא מקבל רשות, הכל בסדר גמור. אברהם הבין שאם הוא הולך, הוא צריך את לוט איתו. בשביל מה אתה צריך אותו? חסר נהג? אז תגיד, וגם לא היה לוט הנהג, הוא היה עגלון, תגיד לו, שום דבר לא. וגם ללוט, הקדוש ברוך הוא אמר, אברהם לך לך, וילך איתו לוט. אוטומט, אם אברהם הולך, הולך לוט ביחד. הוא לא ילד קטן, נכון, אבא שלו נפטר, נפל בתוך כבשן האש, אבא שלו נפטר. אבל מאז הוא כבר השתקם, הוא כבר היה יתום מבוגר. אם הוא יתום מבוגר, אז יכל להסתדר לבד, מה פתאום לקח אותו? רבותיי, אומרת התורה בפרשת השבוע, כאשר אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל ואין מה לאכול, הוא הולך למצרים. מצרים לוקחים לו את שרה, ואחרי שלוקחים לו את שרה, הקדוש ברוך הוא מעניש את פרעה. ואחרי שהוא מעניש את פרעה, פרעה משלם לאברהם אבינו תשלום בתבינות כלים. מה הוא נותן לו? הוא נותן לו גמלים וחמורים, ונותן לו צאן ובקר ועבדים ושפחות. ברוך השם, נותן לו הרבה. למה אברהם אבינו נענש? המענש על מה? הוא הלך למצרים. נו, אז מה השאלה למה הוא נענש? כן. מה, נו, מה אתה אומר, מה התשובה? מה התשובה, מה אתה אומר? אבל אחרי שאתה אומר, אם אתה אומר שמגיע לעונש, אדם מגיע לעונש. אה? כי אני שואל אותך, מה אתה אומר, למה מגיע לעונש? לא מגיע לו.
אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לו עונש. אז למה הוא נתן לו? נו, בוא נגיד מה אתה אומר. לדעתך זה לא בסדר. אומרת הגמרא, וכי חושית קדוש ברוך הוא דאבי דינא בלא דינא. תגיד, אתה חושד בקדוש ברוך הוא שהוא לא בסדר? תגיד, אני שואל אותך. חס וחלילה, נו, אתה אומר שזה לא בסדר. טוב, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ראיתי היום אחד המפרשים אומר, רוח שעורו אוי סוד דברו, רוח שערה עושה את הדיבור של הקדוש ברוך הוא. אומר, אתה מבין שרוח שערה עושה דברו? מי יש רוח שערה? מי עושה את זה? מעברר? רוח שערה, אותו דבר תבין, שהכל נהיה בדברו. אותו דבר, הכל נהיה בדברו. כמו רוח שערה, גם המים. טוב, במים הרמוז גם. אתה שואל, מה פתאום אברהם קיבל עונש? שאלה יפה מאוד, תסתכל ברמב"ן, הרמב"ן דן בזה, הוא אומר, הוא היה צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא מה לעשות. הקדוש ברוך הוא שלח אותך לפה, אין אוכל, תשאל את הקדוש ברוך הוא, אין אוכל, מה לעשות? להישאר פה או ללכת? הוא לא שאל, הוא עשה את זה על עצמו, נכון? לכן הוא נענש. בסדר, מקובל? אין מה. טוב, בסדר גמור. רבותיי, בוא נלך הלאה, רבותיי, סייעתא דשמיא. אברהם אבינו מגיע למצרים. מגיע למצרים, אחרי זה מקבל שכר. עבדים ושפחות וגמלים וחמורים, הכל בסדר. אומרת התורה, וגם ללוט ההולכת אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים. שואלים חז"ל במדרש, אוהלים? במה אברהם אבינו ישן? על הדשא? העבדים והשפחות שלו ישנו על הדשא? לא. אז למה אצל אברהם כתוב שהיה לו גמלים וחמורים וסוסים ועבדים ושפחות? לא כתוב אוהלים. וגם ללוט ההולכת אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים. מה חשבת? מה חשבת? שלא היה לו אוהל, איפה הוא ישן? על הדשא? בכיכר מלכי העירייה? איפה רשבת? בטח היה לו אוהל, כמו שאברהם היה לו אוהל, ועבדים שוחות היה אוהל, אז גם לא היה אוהל. מה התורה מצא לנכון לציין שלא אתה הולך את אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים? רבותיי, בכמה אוהלים בן אדם נכנס, אתם יודעים? בכמה הוא נכנס? אוהל. וגם ללא אתה הולך את אברהם, היה צאן ובקר ואוהל. הוא עוד היה רווק הבחור. עוד לא התחתן. אם לא התחתן, אז מספיק לו אוהל אחד. מה הוא צריך אוהלים? אומר המדרש, רבותיי, אוהל זה לא הכוונה ברזן שאתה קונה אם אתה נוסע לטיול כזה שנפתח ואתה יושן בתוכו. אוהל זה כינוי לאישה. מאיפה אני יודע שאוהל זה כינוי לאישה? כי אחרי מתן תורה אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שובו לכם לאוהליכם. אומרים חז"ל, תחזרו בחזרה לנשים שלכם. אומרת התורה בפרשת מצורע, וישב מחוץ לאוהלו שבעת ימים, אומרת הגמרא, מסכת חולין, אומרת הגמרא, וישב מחוץ לאוהלו שבעת ימים, אסור לו לבוא הביתה להיות עם אשתו שבעה ימים. פירוש הדבר, אוהל זה אישה. טוב, אומרת התורה, תדע לך, אתה יודע מה זה הפציינט הזה שקוראים לו לוט? הפציינט הזה שקוראים לו לוט, וגם ללוט ההולך את אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים. ללוט שהלך עם אברהם אבינו היה אוהלים. אתה יודע מה הכוונה לאוהלים? לא הכוונה לברזן. אוהלים יש לו שתי נשים, ושתי הנשים האלה זה כל מה ששווה לוט. לוט שווה בגלל שתי אוהלים שיש אצלו. מי האוהלים? אומר המדרש, רות המואביה ונעמה האמונית. זה האוהלים שבידיים של לוט. אתה יודע מה שומרים עליו? מה זה לוט הזה? נעשה לו טקס הסרת הלוט. נוציא את האסתורה שבתוך האסתורה, ונגיד לכם, אתם יודעים מה יש בלוט? בלוט מתחבים שתי נשים, שכל עתידם של עם ישראל נמצא פה. רות המואביה שעתידה לצאת ממואב, ונעמה המונית שעתידה לצאת מהמון. בשביל זה אברהם אבינו שומר עליו כבבת עינו. אומר לו אברהם, אני הולך. לוט אומר, אם אתה הולך, אני הולך איתך. אברהם לא אמר לו, אדוני, אתה הולך הביתה, אתה לא צריך אף אחד, לא צריך נהג, לא צריך אף אחד. אני הולך, אתה בא איתי. למה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לי. ואברכך, ואגדלה שמך, ויהיה ברכה, יהיה לך ילדים. כאן יהיה אתה זוכה לבנים, שם תזכה לבנים. אומר אברהם, אם אני יש לי בנים, אני צריך אותו לידי. למה אני צריך אותו לידי? כי ממנו יוצא דוד המלך. אם ממנו יוצא דוד המלך, אני חייב אותו לידי.
כי אם אני מתחיל יצחק אבינו ויעקב וכל עם ישראל, אני צריך גם את הצד של דוד המלך. מאיפה הוא יוצא? הוא יוצא מלוט. מלוט יוצא דוד המלך? אומרים חז"ל, כן. כי לוט מקבל שכר על מה שעשה אבא שלו. אתה יודע מה עשה אבא שלו? אבא שלו, בשעה שהוויכוח בין אברהם לבין נמרוד, שאל נמרוד את הרן, תגיד, מי אתה? אתה איתי או איתו? אמר לו הרן, אני מהאום. אני מהאום, לא מתערב. מה זה לא מתערב? אתה איתי או איתו? אמר, אני מחכה. אם אברהם יוצא מכבשן האש, אני איתו. אם הוא לא יוצא, אני איתך. יפה מאוד. באותו רגע שאברהם יצא מכבשן האש, אותו נמרוד, נו, עכשיו עם מי אתה? אומר, אני איתו. תפס אותו נמרוד, זרק אותו בתוך האש. מה, הוא ניצל או לא? הוא מת. אם זה היה במקום או לא היה במקום, לא משנה. כעבור שעות הוא חלף, הוא אינו מן העולם. אמר על הקדוש ברוך הוא, הראשון שמסר את שמו על קדושת שמי, יזכה למה? מהבן שלו לוט יצא דוד המלך. דוד המלך זה השכר שקיבל הרן. הנכד שלו כעבור שנים נהיה דוד מלכה משיחה. בעזרת השם, עוד פעם נעסוק בזה ונבין מה העומק של הרן. הרן זה סיפור בפני עצמו. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, שימו לב. בשבוע הבא פרשת וירא, הקדוש ברוך הולך להפוך את סדום, ושולח את מיכאל המלאך כדי להציל את לוט. אומר לו, עוד מלך פה, אשתך ושני בנותיך הנמצאות, בוא יוציא מהעיר. שואלים חדל, שני בנותיך הנמצאות, בטח נמצאות, אם לא נמצאות, בטח קח אותן. רק נמצאות, מה זה הנמצאות? אומרים חזל, הנמצאות אלה שתי המציאות שנמצאות כאן. אצל שתי הבנות שלך מונחות המציאות. איזה מציאות? רות המואביה ונעמה המונית. שם תוציא אותה מהר מסדום. למה מסדום? כי בסדום הוא אומר, אני צריך להוציא אותה מפה. כי שני המתנות, שני הפרדות הטובות, רות המואביה ונעמה המונית, נמצאים כאן, חייבים להוציא אותה מפה. יוצא שבשני בנותיך הנמצאות, יש לנו את רות המואביה ונעמה המונית. רבותיי, אם ככה, סגרנו פינה. אותו מיכאל שיבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, שואל הספר ולא עוד אלא, ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי? מה קשור מיכאל המלאך? בשלמה אורג מלך הבשן רצה שאברהם אבינו ימות כדי שהוא יתחתן עם שרה, אני מבין. מה מיכאל המלאך? מה הוא רוצה? הוא שר ישראל, מה הוא רוצה? בגלל שהוא שר ישראל, בגלל זה הוא הגיע. למה הוא הגיע? בגלל שמיכאל שר ישראל, הוא אחראי על עם ישראל, הוא צריך לדאוג שיצא דוד המלך. איך יצא דוד המלך? מרות המואביה ונעמה המונית. הולך לוט ונלקח בשבי במיכאל שר ישראל ואומר לאברהם אבינו, אתה חייב ללכת להוציא את לוט מאותו הפיכה, אתה צריך להוציא אותו משם. למה? אני מיכאל, אני שר ישראל, אצל לוט הזה נמצא דוד המלך, חייבים להוציא אותו החוצה, חייבים להושיע את מלכות בית דוד, את משיח צדקנו, לך תושיע אותו. אותו מיכאל, הוא ממשיך הלאה. איפה מגיע מיכאל? מיכאל מגיע בסדום, גבריאל הופך את סדום, ומיכאל מציל את לוט. הוא אותו מיכאל שדואג להביא את לוט אל המערה ולהוציא משם את עמון ומואב. אם ככה רבותיי, נסגור את המדרש. אומר המדרש, אם ראית מלכויות שמתגרות אילו באילו, אתה רואה מלחמה, ארבע מלכים מול החמישה. אומרים חז"ל, מה זה? אם ראית מלכויות שמתגרות אילו באילו, צפה לרגלו של משיח. כל המלחמה עוסקת ברגליים של המשיח. איזה רגליים, איזה משיח, על מה אתה מדבר? עוד אין עם ישראל בכלל. אין עם ישראל, זה נכון, אברהם עדיין לא נולד לו יצחק. אבל כבר נמצא מלך המשיח. איפה הוא נמצא? בידיים של לוט. הולך אותו עם רפל, רוצה לתפוס את לוט. אני ואביון, מה המטרה? רגלו של משיח נמצא כאן. ניקח את רגלו של משיח, זה לוט, אחרי זה יבוא אברהם אבינו, נהרוג גם אותו, והשבטנו את כל עם ישראל. והמשכו עם משיח בן דוד ומשיח צדקנו עם דוד המלך, הכל נעלם מהעולם ברגע אחד. מי? איזה אליעזר? נו? נו, אז מה השאלה? נו, ולכן מה? נו, אז מה השאלה? הוא עזר לנו, ולכן מה?
הוא עזר לנו, ולכן מה? הוא הצליח במלחמות, נו, בגלל אליעזר הוא הצליח. כן, אבל מה אליעזר נכנס פה? עזר לו במלחמות, נו, אז מה? אז יקבל איתור העוז, נו, אז מה? טוב, רבותיי, עם אלה הדברים סגרנו פינה אחת, יוצא שכל המלחמה הזאת הייתה להפיל עני ואביון כדי לתפוס את לוט, כדי לקחת את דוד המלך. דוד המלך נמצא בסדום, שנאמר, מצאתי דוד עבדי, אומרים חז"ל, היכן מנעתי בסדום, בסדום הוא נמצא. רבותיי, אלה הדברים, בואו ניגש לחלק השני ונסגור את הקצוות. מגיע אברהם אבינו מהמלחמה, מתי הוא חוזר? המלחמה אחר חצי לילה. ויחלק עליהם לילה, אומרים חז"ל, חצי לילה הוא נלחם. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה נלחמת חצי לילה, את החצי השני אני אשלם לך. בעזרת השם, ויהי בחצי הלילה, והשם יכה כל בכור. חצי לילה שילם לו הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו חוזר, מקדם את פניו מלכי צדק מלך שלם. והוא כהן לכל עליון. שאלנו מי נתן לו את המלוכה, מי נתן לו את הכהונה, אלה דברים שצריכים להבין אותם, אין לנו את הזמן להיכנס. הרמה מפנו כותב, לא יכול להיות כהן אם הוא לא משרת אחרים. כהן יכול להיות רק מישהו שמשרת אחרים. אין אדם אומר, אני כהן. מה אתה כהן? כהן הוא נקרא משרת. אם אתה לא משרת, מה אתה נקרא כהן? במה אתה כהן? אתה כהן לכל עליון, במה? במה אתה כהן? שאלת הרמה מפנו, עוד מפרשים שואלים. פרקי דרב לזר פרק ח', יש תשובה חלקית בדבר, הרמה מפנו עוד תשובות. אם אנחנו נאריך בזה, לא נגיע להבין את הדברים. הולך מלכי צדק מלך שלם, הוא מלך בירושלים, מביא לאברהם אבינו לחם ויין. מה קרה לחם ויין? הוא חוזר מהמלחמה, קבל אותו בקוס מיץ תפוזים קר. מה? אם כתוב בתורה לושי ועשי עוגות, מה זה? מה זה עוגות? כן? נכון? כן? מה זה לחם עוני? אז זה מצות. אז איך אתה יכול לחם עוני אם אתה קורא לזה לחם? למה קוראים לזה לחם עוני? אז למה קוראים לזה לחם עוני? אז זה מצות. לא, אז מה אתה שואל למה קוראים לזה לחם? כי בפסח הלחם הוא מצות. בכל השנה לחם הכוונה לפיתות, בפסח הכוונה למצות. יופי. בכל אופן רבותיי, יוציא לו לחם ויין. שואלים כל הפרשים, מה לחם ויין? תוציא לו מיץ תפוזים קר, פן לחם ויין. שנה אחת אמר האמרי חיים מוויז'ניץ. זה היה בליל הסדר. זה היה בליל הסדר, אברהם חזר בחצי הלילה. אומר לו מלכי צדק, רבלה, בוא תאכל עוד מצות וארבע כוסות. אז קח את הלחם, קח את היין. חפריין אומר, אחרי חצות, לפני חצות. קח תאכל מצות שיין, תתפוס לפחות את השיטה, שאתה יכול לאכול מצות אחרי חצות. תעשה תנאי ותאכל. טוב, שיטת האמרי חיים מוויז'ניץ. שיטת רבי חיים מבריסק והגריז מבריסק. אמר לו שם מנוח, תשמע, תדע לך שעתידים בניך, כך כותב רש"י במקום, עתידים בניך להקריב בבית המקדש נסכים ומנחות. כך כתוב ברש"י. מה עכשיו, מה קרה? הוא אמר, בניך לא בניי. כי בן נוח לא יכול להביא קורבן, לא מן הנסכים ולא מן המנחות. הוא יכול להביא רק בעל חיים. רק בעל חיים הוא יכול להביא, מנחות ונסכים הוא לא יכול להביא. למה יכול להביא בעל חיים? הוא בהמה יכול להביא בהמה. זה המקסימום שיכול להביא. מנחות ונסכים הוא לא יכול להביא. אמר רבי חיים מבריסק, על פי זה תבין טוב מאוד. קורבנו של הבל התקבל. למה קורבנו של הבל התקבל? כי מה הוא הביא? בעל חיים, הביא צון. אז קורבנו התקבל. קין העברי מפרי האדמה. פרי האדמה לא מתקבל מבן נוח. לכן קורבנו לא התקבל. הוא התקנה, מה אתה מקנה? אסור לבן נוח להביא דבר שהוא בא מן הנסכים ומן המנחות. אמר לו, עתידים בניך, עם ישראל יבוא לירושלים, כאן בבית המקדש יקריבו קורבנות. איזה? נסכים ומנחות מן הצומח, רק כאן בבית המקדש. בספר תכלת מרדכי של המהרש"א מבלזן, אמר לו, מלכי צדק, אברום, אתה יודע למה זכית במלחמה? כי אתה צדיק מההתחלה ועד הסוף. לחם זה התחלה ויין זה סוף. למה זה יין לחם התחלה? אמר לו, לחם טוב כשהוא טרי,
יומיים אפשר לאכול לחם, אחרי שלושה ימים הוא כבר יפה שאפשר לאכול אותו. לחם זה מסמל נקודת התחלה, בהתחלה הוא טעים. יין, אם אתה לוקח אותו בהתחלה, מה הוא? חמוץ. מתי הוא נהיה טעים? כשהוא ישן. קידם אותו בלחם ומים. אברום, אתה זכית כי אתה צדיק מההתחלה ועד הסוף. תחלת מרדכי. תשובה נוספת, אומר המדרש בעצמו, נתן לו לחם ויין, אבל אברום, זכית במלחמה, אתה יודע בזכות מה? כי אתה זכית בזכות התורה שנשלה ללחם ולמים. לכו לחמו בלחמו בלחמי ושתו ביין מסכתי, זה התורה הקדושה. התורה נמשלה ללחם, ואילו התורה נמשלה ליין, הביאני אל בית היין ודגלו עליי אהבה. זהו, זהו המקום שנקרא הר סיני שקיבלו בו תורה. אמר לו מלכי צדק, ניצחת, איך? בזכות התורה הקדושה. לנצח מיליוני חיילים אי אפשר באופן טבעי, איך? בזכות התורה. למה אתה זכית לזה? כי הגמרא בעבודה זרה דפתת אומרת, 2,000-6,000 שנה הווה אלמה, 2,000 תוהו, 2,000 תורה ו-2,000 משיח. מתי מתחיל 2,000 תורה? אצל אברהם אבינו מתחיל 2,000 תורה, שנאמר ואת הנפש אשר עשו בחרן, זה עבודתו של אברהם אבינו. אמר לו מלכי צדק, בזכות התורה זכית במלחמה. ביור נוסף אומר המדרש, אמר לו, עתידים בניך בבית המקדש, יהיה להם לחם הפנים ויהיה להם ניסוך היין. זה מה שזכו בניך, זה מה שהם זכו. כך אומר המדרש. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב ובזה לסגור את כל הפינות גם יחד. אבל בבקשה, תחזיקו ראש ברעיון, ובעזרת השם נחבר את כל הקצוות כחטיבה אחת. ישנו ספר נקרא נפלא שנקרא בשם שבילי פנחס. בספר שבילי פנחס, פרשת השבוע, מאמר ח', הוא אומר רעיון נפלא ביותר. אני רוצה להשתמש ברעיון שלו בסייעתא דשמיא עם כמה תוספות. הוא מביא דבר נפלא, ודיברנו אודותיו לפני שנים, ורק לחזור על זה כדי לשנן את הדברים. חז"ל אומרים לנו בבראשית רבה, שהקדוש ברוך הוא רצה שאברהם אבינו יהיה האדם הראשון. זה הקדוש ברוך הוא רצה. רק אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני עושה את אדם הראשון אברהם אבינו, יכול לקרוא אסון. אם חס וחלילה אברהם אבינו ראשון יחטא, אם הוא יחטא אין מי שיתקן אחריו, אין סיכוי, אין מי שיתקן אחריו. הרי אני עושה את אברהם אבינו אחרי 20 דורות, אם יחטא אדם הראשון אברהם אבינו יתקן. הקדוש ברוך הוא רצונו, כשהוא ברא את האדם, מה היה מול עיניו של הקדוש ברוך הוא? אברהם אבינו. זה עמד לו מול העיניים. שנאמר, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, אל תקרי בהיברעם, אלא באברהם. זה הדמות שעמד מול אברהם אבינו. דיברנו על זה פעם, מול הקדוש ברוך הוא. דיברנו על זה פעם אחת, שהקדוש ברוך הוא הביא שלושה מלאכים לביתו של אברהם אבינו, שבוע הבא. מה פתאום הביא איזה מלאכים, מה קרה? אלה המלאכים שכתרגו על בריאת האדם, הביא אותם הקדוש ברוך הוא, בוא בוא, בואו תראו על מה מדובר. הנה, זה האיש שבשבילו בראתי את העולם. אתם אמרתם, האנוש כתזכרנו, דור אנוש. לזה התכוונתי. הנה זה הפתיח, זה הבן אדם. בשלישי למילה בגיל 100, יוצא לרוץ אחרי אורחים. זה הבן אדם. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני בורא את אברהם אבינו ראשון, אין מי שיתקן אחריו. הרי אני בורא אותו אחרי 20 דור, יתקן את מה שחטא אדם הראשון. רבותיי, אין לנו הבנה מה היה החטא הזה של אכילה מעץ הדעת. אכילה מעץ הדעת שהביאה לעולם כל כך הרבה כללות. 39 קללות נתקלה לעולם, אומרים חז"ל. מה קרה? אכל מעץ הדעת. מה קרה? כותב הזוהר בפרשת בהר, שבחטא אדם הראשון היה ג' עבירות חמורות שבגינם ירד כל הקללות לעולם. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. לא שאנחנו יכולים להסביר את זה, לא שיש לנו הבנה, אנחנו יכולים רק לקרוא מה שכתוב ותו לא מידי. אם אדם הראשון אכל מעץ הדעת והאמין לדברי הנחש, שהנחש אמר שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא בא לעולם, ומה הוא מצא? הוא מצא שיש כאן עץ, אז מי הראשון בבריאה? העץ הדעת הוא הראשון. אם אתה מאמין שעץ הדעת הראשון, אז זה כפירה בעיקר, אומרת הגמרא מסכת סנהדרין, אדם הראשון מין היה, אדם הראשון כופר בעיקר היה, הזוהר קורא לו עובד עבודה זרה. למאן דאמר אדם הראשון חטא בשפיכות דמים, כי בגללו נגזר מוות על העולם. אם נגזר מוות על העולם, בגללו שפיכות דמים. אדם הראשון עבר על עניין של גילוי עריות, זה לא הוא בעצמו.
הנחש בעל חווה, אומרת הגמרא בשבת קוף מבב, הטיל בזוהמה. כתוצאה מהחטא הזה היה גם גילוי עריות. יוצא, אומר הזוהר פרשת בהר, שהיה כאן ג' עבירות חמורות, עבודה זרה גילוי שפיכות דמים. אומר הזוהר, וכל אחד מהאבות קיבל חלק לתיקון חטא אדם הראשון. אומר הזוהר, אדם הראשון התגלגל בשלושתם, וכל אחד מהם תיקן חלק אחד. אברהם אבינו תיקן עבודה זרה, שבר את כל הצלמים של אבא שלו, נשלח לתוך כבשן האש, אומרת התורה, ופסילי אלוהיהם, תשרפון באש, שרפו אותו. נצרף אברהם אבינו בכבשן. אז אין יותר עבודה זרה. השלב הבא, יצחק אבינו נעקד על גבי המזבח, תיקן שפיכות דמים. יעקב אבינו בגיל 84, מיטתו שלמה, כוחי וראשיתוני, תיקן את העניין של גילוי עריות. יוצא שיעקב השלים מימד מסוים בתיקון, שופרי די יעקב, מי שופרי די אדם הראשון. הוא חזר בחזרה בממד מסוים לאדם הראשון לפני החטא. ברגע שיעקב יוצא מבאר שבע, אומרים חזל ויצא יעקב באר שבע, פנה הודעה, פנה זיווה, פנה הדרה. הוד, זיל והדר, אלה החלקים ששייכים לעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, יצא, יצא מתוקן מארץ ישראל בדרכו כשהשלים את התיקון של שלושת האבות, ודיברנו על כך. במערת המכפלה קבורים כולם במקום אחד. אדם הראשון, אברהם אבינו, יצחק ויעקב בחברון. למה בחברון? אומר הרי הקדוש, כי זה עיר מקלט. אחד מערי מקלט בארץ ישראל, זוהי חברון. למה צריכים לגור בעיר מקלט? משום שהם גרמו לכך שהיה כאן מוות בשגגה ירד לעולם, וכל מי שהרג נפש בשגגה גולה לעיר מקלט, לכן הם קבורים בחברון. טוב, אלה דברים שדיברנו בעבר, אני לא רוצה לחזור עליהם. רבותיי, יוצא שאברהם אבינו הוא סוד התיקון של אדם הראשון. זה מה שכתוב כאן. עד כאן דברים מוכרים וידועים. רבותיי, בשמות רבה, פרשה מם עוד ג' אומרים חז"ל, עד שאדם הראשון מוטל גולם, אדם הראשון שכב על הרצפה כגולם, כמו שנאמר, גולמי ראו עיניך, זה היה בשעה השישית של יום שישי, הראה לו הקדוש ברוך הוא כל צדיק וצדיק שעתיד לעמוד. אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, בוא אני אראה לך, כל צדיק שעתיד להיות תראה אותו. יש ממנו שהוא תלוי בראשו של אדם הראשון, יש ממנו שהוא תלוי בשערו של אדם הראשון, יש ממנו שהוא תלוי במצחו, יש ממנו שהוא תלוי בעיניו, יש ממנו בחותמו, יש בפיו ויש באוזנו. רבותיי, כל נשמות הצדיקים נמצאים בתוך אדם הראשון. אני ידעתי, עד שראיתי את השבילי פנחס הזה, שלא רק עם ישראל היה כלול בו, היו כל הנבראים שנקראים בשם בני אדם, כולם כלולים באדם הראשון. וממלך שהוא חטא, נכנס זוהמה בכל בני האדם שנמצאים בבריאה. אומר הארי הקדוש, יש לך טעות. כשהיה גולמי ראו עיניך, הראה לו כל צדיק וצדיק, רק מעם ישראל. אומות העולם לא היו אצל אדם הראשון. אומות העולם הגיעו רק אחרי החטא. אילו אדם הראשון לא היה חוטא, לא היה 70 אומות. הייתה אומה אחת ויחידה, קוראים לה ישראל. אתה רוצה ראיה לזה? אומר הארי הקדוש, מרן מסכת יבמות דף ס"א, ואתם צוני צון מריתי, אומר הנביא, אדם אתם. אומרת הגמרא יבמות ס"א, עוד מעט יגיעו לזה בדף היומי, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. למה אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם? למה? כי רק אתם, עם ישראל, נכנסים בתוך אדם הראשון. אומות העולם הגיעו אחרי החטא, הם כבר שייכים לדור שאחרי זה, לקין, להבל, לשם, הם לא שייך לשת, הם לא שייכים בכלל לאדם הראשון. אצל אדם הראשון שחז"ל אומרים, גולמי ראו עיניך, הראה לו כל צדיק וצדיק, יש בזקנו ויש בשערו ויש בעיניו, יש בפיו ובאוזניו, זה רק עם ישראל. עם ישראל נמצא בו, אתם קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם. אם ככה יוצא שתיקון חטא אדם הראשון לא ניתן לאומות העולם. למי זה ניתן? מי הראשון שמתקן את החטא? אברהם אבינו. למה אברהם אבינו? למה לא נוח? למה לא שם בנוח? למה לא עבר? למה לא מתושלח? למה לא חנוך? העברי הראשון. אברהם הוא העברי הראשון, היהודי הראשון, הוא יכול לתקן. למה? כי חטא אדם הראשון, אומר הארי, היה רק אצל היהודים, אצל אדם הראשון.
אם רק היהודים נמצאים בתוכו, רק הם יכולים לתקן. מי היהודי הראשון? אברהם אבינו. עד כאן דבר נפלא ביותר. רבותיי, בואו נסכם את מה שאמרנו, נלך עוד שלב. אומר המדרש ילקוט שמעוני, לאחר שהאדם הראשון נברא, הקדוש ברוך הוא לקח אותו לסיור בגן עדן, והראה לו את כל אלה שיושבים כאן, ואת כל אלה שהיו מזמן בריאת העולם ועד עכשיו, והראה לו כל אחד ואחד, אמר לו, זה קוראים לו משה, זה קוראים לו חזקיה, זה קוראים לו דוד, הראה לו את כולם, אמר לו, זה יחיה 90 שנה, זה 110, זה 78, זה 3 חודשים, זה רכבת תדרוס אותו על ידי הערבים, אח שימו, ב3 חודשים, גם את זה ראה האדם הראשון, הכל הראה לו. הוא עובר ליד כל נשמה, פתאום הוא רואה דוד המלך. הוא מסתכל, כתוב, דוד המלך 3 שעות. אומר אדם, ריבונו של עולם, דוד המלך, 3 שעות ומת? אמר לו, כן, כך עלתה מלפני. 3 שעות ומת. אמר, ריבונו של עולם, אני יכול לתרום לו חיים? בבקשה, תתרום. תן לו 70 שנה. נתן לו 70 שנה, וחי דוד המלך 70 שנה. האדם הראשון חי 930 שנה. ודוד המלך 70 שנה. עד כאן דברים ידועים. רבותיי, יוצא שאם נבין מה שקראנו עד עכשיו, דוד המלך סיים את 1,000 השנים של אדם הראשון. האדם הראשון חי 930, דוד המלך 70, ביחד עם 1,000. בשעה שדוד המלך עומד להסתלק מן העולם, איך מגיע השטן לקחת אותו? איך הוא לוקח אותו? מה? היה שבת קודש, עלה על העץ בחצר של דוד המלך והתחיל לנענע את העצים. קם דוד המלך לראות, מי זה מטפס על העצים בחצר שלי? בא לראות, טרח נפל במדרגות, שבר את המפרקת. רבותיי, בא השטן, ניער את העצים, חסר לעשות, לזרוק אבן על החלון של דוד המלך. קח חצוצרה, תתקע בחצוצרה. בא פתאום, לקח, נענע את העץ. אומרים רבותינו, בא השטן, אומרים, דוד! הגיע הזמנך להסתלק מן העולם. אומר לו, למה? כי כל מה שקיבלת 70 שנה קיבלת מאדם הראשון. כמה זמן צריך לחיות אדם הראשון? 1,000 שנים. למה הוא צריך להיות 1,000 שנים ולא יותר? כי הוא אכל מעץ הדעת, ונאמר לו, ביום אוכלך ממנו מות תמות, ויומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים. אומר השטן לדוד המלך, בוא, בחיש ואילנה, דוד, סיימת את החיים שלך, כי נגמר הסיפור של עץ הדעת. 930 של אדם, 70 שלך, נסגרנו 1,000 שנים. רבותיי, בא הארי הקדוש, ואומר פצצה, אני מנסה להבין מה הוא אומר, אני מקווה שאני מבין, אני אקרא את הלשון שלו בפנים, שלא יקשל בלשוני, הארי הקדוש פרשת האזינו. ביום אוכלך ממנו מות תמות. הוא מדבר בדוד המלך, שלזאת הסיבה היה ראוי להיות נפל וימות ביומו, לפי שהיה דוד אדם הראשון בעצמו, ולולי שנתן לו אדם הראשון 70 שנה היה מת, והיות ששב בתשובה שלמה ותיקן מה שהיוות, לא די שלא מת אלא חי וקיים, כי דוד חי וקיים, ואפילו שינה לא היה ישן, כי משיתי נשמין כשנת הסוס, כדי שלא ייתום את המיטה, כי השינה היא 1 מ-60 במיטה. ולא די בזה, אלא יהיה היפוך מאדם הראשון, כי האדם הראשון הביא את המוות לעולם, וכולם מתו על ידו, והתיקון יעשה על ידי דוד המלך, שהוא המשיח, וכשיבוא המשיח יקומו כולם לתחיית המתים. אומר הארי, והוא סוד אדם, אדם דוד משיח. רבותיי, אני רוצה לנסות להבין מה אומר הארי הקדוש. רבותיי, שימו לב, דבר נפלא ביותר. אילו אדם הראשון לא היה נותן לדוד המלך 70 שנה, היה עובר לידו, אומר, 3 שעות, ריבונו של עולם? אומר, כן, כך החלטתי. ריבונו של עולם, מה שהחלטת הקדוש, לא שואל שאלות. היה אדם הראשון כמה זמן חי? 1,000 שנים. מה היה קורה לדוד המלך? הוא נולד, ומה קורה אחרי שהוא נולד? מת! 3 שעות הוא מת. איך הוא מת? מוות בעריסה. דוד המלך מת אחרי 3 שעות.
רבותיי, למה 3 שעות? למה לא 7 שעות? למה לא 10 שעות? למה לא 3 חודשים? למה 3 שעות, רבותיי? למה? התשובה לכך פשוטה מאוד. האדם הראשון חטא באכילה מעץ הדעת, באיזה שעה זה היה? אוי. שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנתניית יעצים על אחרי השרת, בשלישית קיבס אפרו, ברביעית גיבלו, בחמישית ריקמו, בשישית עשהו גולם, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, ב-11 נידון, ב-12 יצא בחנינה. אז מתי הוא אכל? מתי הוא אכל מעץ הדעת? בעשירית. בשעה העשירית צרח ואכל מעץ הדעת. אומר האור החיים הקדוש, אומר השח על התורה, אילו האדם הראשון היה מחכה, כמה זמן צריך לחכות? 3 שעות. 3 שעות היה מחכה, היה אוכל מעץ הדעת. למאן דאמר חיטה, היה לוקח לחם משנה ועושה קידוש על לחם משנה, ולמאן דאמר גפן היה, היה לוקח ענבים ועושה קידוש על היין. 3 שעות היה צריך לחכות, 3 שעות. הושנה 3 שעות, הושנה, אנחנו אומרים בהושנה רבה. אם היה מחכה 3 שעות, שום דבר לא היה קורה. היה חול מעץ הדעת, גפן היה עושה קידוש, חיטים היה עושה קידוש על הלחם, מה חכה? 3 שעות. אילו היה משאיר את דוד המלך, שאומר לנו הארי הקדוש שדוד המלך הוא גלגולו של אדם הראשון במלואו, היה אומר ריבונו שלם, 3 שעות תשאיר אותו, אני לא נותן לו חיים. מה היה קורה? אדם הראשון היה מת אחרי 1,000 שנים, דוד המלך היה מת אחרי 3 שעות, ודוד היה מתקן את 3 שעות שאדם הראשון מהר לאכול מעץ הדעת. נתן לו 70 שנה, אחרי שהוא נתן לו 70 שנה, מה התוצאה? אדם הראשון מת ב-930, ודוד המלך חי עוד 70 שנה, ואחרי זה תקן את החטא. רבותיי, דוד המלך לא ישן. למה לא ישן? כדי שלא יתום את המוות. דוד המלך הוא מלך המשיח, לכן אנחנו אומרים, דוד מלך ישראל חי וקיים, הוא חי וקיים לנצח. דוד מלך ישראל חי וקיים, הוא יהיה מלך המשיח, אומר הארי הקדוש. הוא יקום לתחיית המתים, הוא יקום. הוא יקום לתחיית המתים, הוא יקים את כל המתים ויתקן את חטאו של אדם הראשון. אם אלה הדברים הבנו אותם, נוכל ללכת שלב הבא ולסגור את כל הקצוות יחדיו. אדם הראשון קלקל באכילה מעץ הדעת. איך מתקנים את זה? כותב הבן איש חי, אומר הבן איש חי, בשעה שאדם מקדש על היין בליל שבת ומברך על הלחם משנה בלחם בערב שבת, לכל יהודי יש חלק בתיקון חטא אדם הראשון עד שיבוא המשיח. למי? ליהודים. יהודים יכולים לתקן. איך? קח את היין בליל שבת, קדש עליו, תתקן למאן דאמר גפן היה. קח את הלחם משנה, תאכל את הלחם משנה, תתקן למאן דאמר חיטה היה. אומר החוכמה שלמה לרב שלמה קלוגר, כתוב ברמו, בשעה שאדם מקדש על היין, שיסתכל על הנרות. אתה מקדש, תסתכל גם על הנרות. למה להסתכל על הנרות? אומר רב שלמה קלוגר, למה אישה מדליקה נרות? אומרים חז"ל, היא כיפתה חלתו של עולם, לכן היא מדליקה נרות. היא כיפתה חלתו של עולם, נתנה לך לאכול מעץ הדעת. אתה תיקח את הגפן ותעשה קידוש, אומר ריבונו של עולם, מהגפן הזה אכלתי 3 שעות לפני הזמן, 3 שעות, עכשיו אני מקדש על היין. אני מסתכל על הנרות כי היא כיפתה נרו של עולם. נרות ביחד עם יין, זה התיקון. אחרי זה יבוא הלחם משנה ויבוא את התיקון הבא. יוצא שהלחם והיין של ליל שבת הם המתקנים את חטא אדם הראשון. אומר השל"ה הקדוש בספרו שני לוחות הברית, אומר התפארת שלמה מרדומסק, ליל הסדר זהו לילה שבו מתקנים את חטא אדם הראשון. יושבים כולם ואוכלים מצות למאן דאמר חיטה היה, שותים 4 כוסות למאן דאמר גפן היה, ובכך מתקנים את חטאו של אדם הראשון. אם בכך מתקנים את חטאו של אדם הראשון, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. מגיע אברהם אבינו מהמלחמה ומחזיר איתו את לוט. מי זה לוט? מי זה לוט?
לוט זה דוד המלך, לוט לא שווה שום דבר כלוט. מה הוא שווה? הוא שווה שדוד המלך נמצא בתוכו. אצל לוט נמצא דוד המלך, רות המואביה ונעמה המונית. סדום, אומר האגרא דקלה, אבני יששכר. סדום ראשי תיבות, סוד דוד מלכה משיחה. זה סדום. בסדום נמצא דוד המלך, נמצא בסדום. זה ראשי תיבות של סדום. אם זה הראשי תיבות של סדום, יצא אברום אבינו להציל את לוט. למה? לא בגלל שלוט מעניין אותו. לוט הוא לוקח אותו כבר מתחילת המסע שלך לך. הוא לוקח איתו וילך איתו לוט. הוא הולך איתו למה? כי הוא בן 75. אבל ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו. למה? בגלל שלוט ההולך את אברהם היה צאן ובקר ואוהלים. יש לו שני אוהלים, רות המואביה ונעמה המונית. אלה האוהלים שנמצאים שם. על האוהלים האלה צריכים להגן, על האוהלים האלה רות המואביה ונעמה המונית. כשנודע לאברהם שנשבע לוט, מי זה? מי אמר לו? אומר הפרקי דרב לזר, מיכאל שר ישראל. מיכאל שר ישראל, מה אתה קשור לעניין? אני חייב להציל את לוט. לוט הוא ישראל, מה אתה מציל אותו? לוט הוא לא ישראל. אבל בהסתורה שבתוך ההסתורה, בלוט הזה שכולו הסתר, בטקס עשרת הלוט, מעל לוט, תדע שיש לו שתי בנותיך הנמצאות. יש לו אוהלים, יש לו את רות המואביה ונעמה המונית. את זה צריכים להציל. את זה צריכים להציל, הולך אברהם ומציל. הוא חוזר בחזרה, אומר לו מלכי צדק מלך שלם, הבאת את דוד המלך, אבל דוד המלך עוד לא נולד. דוד המלך עתיד להיוולד, כשהוא יהיה במערה ביחד עם נותיו, הוא כרגע עוד לא נולד. עד שיביא התיקון, שיבוא דוד המלך בתור מלכה משיחה, ויחזיר בחזרה את התיקון של חטא אדם הראשון שיקומו לתחיית המתים, מה נעשה עד אז? אומר לו מלכי צדק מלך שלם, כל היהודים שהיו בתוך אדם הראשון, כמו שאתם קרואים אדם, ואין אומות העולם קרואים אדם, אם אתם קרואים אדם, אתם צריכים בינתיים לתקן את חטא אדם הראשון. איך תתקנו? ומלכי צדק מלך שלם, הוציא לחם וגיים. אומר לאברהם אבינו, עד שיבוא התיקון השלם, תיקחו לחם ותקדשו עליו, תברכו עליו בשבת, תיקחו יין וקדשו עליו בשבת. אומר מלכי צדק מלך שלם, המלך של ירושלים, המלך המקום שבו יגיע משיח צדקנו, ועמדו רגליו על הר הזיתים, אומר אותו מלכי צדק המלך הראשון בירושלים, דע לך אברום אבינו, עד אז צריכים לקחת לחם ויין. אברום אבינו פוחד מאוד. אברום אבינו פוחד, הוא אומר, יכול להיות שאיבדתי את כל הזכויות שלי. אין לי יותר זכויות! איבדתי את כולם במלחמה, אין לי זכויות. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אנוכי מגן לך, לא יחסר לך שום דבר. שכרך הרבה מאוד. שכרך הרבה לא מספיק, הרבה מאוד. לא רק שאין לך מה לפחד, או תקבל הרבה שכר. מה זה מאוד? אומר השבילי פנחס, מאוד זה הראשי תיבות של אדם. השכר שלך אברום אבינו, אם היית יוצא להילחם בשביל עצמך, היית מאבד את הזכויות. אבל לא יצאת בשביל עצמך. על מה יצאת? אמר אברום אבינו, וירק את חניכיו, הוריק פניו כנגדם, אלך ואפול על קידוש השם. למה? אני הולך להציל את לוט, כי שם נמצא דוד המלך. זה לא מלחמה שלי, זה מלחמה של הקדוש ברוך הוא. אלך ואפול על קידוש השם, אני חייב להציל אותו. והקדוש ברוך הוא, הלכת בשבילי, שכרך הרבה מאוד, מאוד ראשי תיבות. אדם, דוד, משיח. אומרים חז"ל, אם ראית אומות שמתגרות, אילו באילו, צפה לרגלו של משיח. מלחמות, כדר לעומר, מלך ארבעת המלכים, מול חמישה מלכים, 20 פסוקים, אתה מדבר איתי על מלחמות, מה מעניין אותנו? מרדו, לא מרדו, נתנו לו, מה זה מעניין? מעניין בשביל דבר אחד, אם ראית אומות שמתגרות אילו באילו, צפה לרגלו של משיח. לוט הוא הרגל של המשיח, זה הבוסם שיוצא מלוט, הבוסם הוא דוד המלך, דוד מלכה משיחה. הפרשה שלנו מדברת על הרגל של המשיח. אנחנו כבר תקווה שמתוך הקריאה שנקרא את הפרשה הזאת, לא נראה רק את הרגל, נראה את המשיח שיבוא במהרו ביומנו אמן.